שלום, מה שלומך? בסדר. מה קרה לקול שלך? אני צרוד. באמת? זה כמו של יובל המבולבל ושל השופט ההוא. איזה שופט? מה, אתה רציני? מכוכב נולד. שעושה עם היד ככה, נו, צדי צרפתי. עכשיו אני מבינה. עכשיו אתה רוצה להגיד לי, למה יש לך משהו על הראש? זה כי זה טרנדי. מה זה טרנדי? משהו חדשני, כמו טכנולוגיה. מה זה טכנולוגיה? למשל, מחשבים ניידים, טלוויזיות פלזמות, כמו טלפון? טלפון, אייפוד. עכשיו אני מבינה. עכשיו אתה יכול להסביר לי למה יש לך עיניים יותר מדי אבל יותר בלבנות? זה בגלל שאני צופה הרבה בטלוויזיה. ככה יצאו לך? אתה יודע שיש לך קול כמו של הסירות? כן. מה, תגיד, אתה בטוח שאתה לא באיזה הסירות? אני אתמול ניסיתי, אבל לא הצלחתי. אז תלחץ, זה יצא בסוף. למה לסינים זה תמיד יוצא, את יודעת? כי יש להם עיניים כאלה, רחבות. אני יודע, בגלל זה, אבל לי יש עיניים גדולות. עגלות וגדולות. כן. אתה יודע שאתה דומה לקוף? תודה, גם את. אני דומה להיפופוטם. אני יודע. אז למה יש לך כתוב על הראש? אמרתי לך כי זה טרנדי, וזה של פועדוף. אני חולה עליו. תחמז'לו. חמז'לו.